חלק מהתסמונות הגנטיות מתגלות בבדיקת מי שפיר שגרתית שכוללת את בדיקת הצ'יפ הגנטי. צ'יפ הגנטי בודק עודפים או חסרים במטען הגנטי. אבל חלק מהתסמונות נובעות משינוי מזערי עוד יותר, ממצב שבו אות אחת בקוד הגנטי מתחלפת באות אחרת. דבר כזה לא יתגלה בבדיקת מי שפיר שגרתית. בדיקת הריצוף הכלל אקסומי מאפשרת לנו לסרוק בבת אחת את כל האותיות המרכיבות את כל 20,000 הגנים. כמות המידע שיש באקסום סדר גודל של 60 מיליון אותיות שמרכיבות את הגנים שקובעים את התפתחות התקינה של הגוף. בדיקת הריצוף כלל האקסומי מאפשרת בו זמנית לזהות מוטציות בגנים שונים שיכולים להיות אחראיות על תסמונות גנטיות שונות. כאשר עובר מתגלה עם מומים, במיוחד מומים קשים, וכאשר בדיקת מי השפיר השגרתית שכוללת את הצ'יפ הגנטי תקינה, עדיין קיים סיכוי שיש איזושהי הפרעה גנטית שלא התגלתה, זאת ההזדמנות הנכונה לבצע את בדיקת הריצוף הכלל אקסומי. הבדיקה הזאת היא מורכבת, היא יקרה, היא לא כלולה בסל הבריאות, ולכן אנחנו בדרך כלל שומרים את הבדיקה הזאת למקרים המיוחדים. מניסיון שלנו, חלק גדול מהמקרים שבהם מתגלה מום קשה בעובר והזוג בוחר להפסיק את ההיריון, מסתבר שהרקע למום הוא גנטי. במקרים כאלה, התקלה יכולה להתרחש שוב בהריונות עתידיים. בירור גנטי יכול לסייע לנו לגלות את אותם מקרים ולמצוא דרכים כיצד למנוע זאת, למשל אבחון מוקדם בהיריון באמצעות בדיקת סיסי שליה, או אפילו אבחון גנטי טרום השרשה של עוברים שהושגו בהפריית מבחנה. מחקרים שנערכו בארץ ובעולם הראו שכאשר מזוהה עובר עם מומים קשים, בדיקת האקסום יכולה לגלות רקע גנטי ב10-20%. אם מדובר במומים מרובים, הסיכויים יכולים להגיע גם ל30%. ובמחקר שאנחנו ערכנו על יותר מ100 עוברים עם מומי מוח, מצאנו רקע גנטי בכ50% מהמקרים. לכן חשוב להקדיש זמן ומשאבים לבירור גנטי של עוברים שהתגלו בהם מומים קשים. כאשר העובר נראה תקין בבדיקת האולטרסאונד, יש ספק אם כדאי לבצע בדיקת אקסום בכל מקרה. זה נכון שלעיתים אנחנו עשויים לגלות איזושהי תסמונת גנטית לא צפויה, אבל כל עובר שנבדק, למעשה כל אדם שנבדק, אנחנו יכולים לזהות אצלו עשרות אלפי שינויים גנטיים, שמשמעות רובם אינה ידועה לנו. ולכן אני סבור שאנחנו עדיין לא בשלים לבצע בדיקת אקסום בכל עובר, אבל אני מעריך שבשנים הקרובות הבדיקה הזאת תיכנס באופן שגרתי, גם במקרים שבהם העובר נראה תקין.